טוב, אנחנו בעזרת השם, זכינו בסייעתא דשמיא לעשות השיעורים השנה גם בימי שישי, שזה חשיבות גדולה מאוד בימי שישי לעסוק בתורה יותר משאר הימים, כל שכן זה בימי חולו של מועד, שהעיקר ימי חולו של מועד נתקנו בשביל עסק התורה. אנחנו נדבר היום בסייעתא דשמיא על דבר שלא אוהבים כל כך לגוע בו, זה מה שקוראים אותו בעולם הבן החמישי. אותו כנגד ארבעה בנים דיברה תורה, יש את הבן החמישי, אותו בן שלא אוהבים להתעסק איתו. אותו אחד שאין לו לא טעם ולא ריח. שחושבים, ממנו כבר לא יצא דבר. קוראים אותו בעולם למלם, לא מועיל, לא מזיק. במקרה הטוב לפעמים גם מזיק. אבל זה נדבר, כי ידוע מה שכתוב במדרש בויקרא רבה, שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו בימי הסוכות לנענע בלולב ובארבעת המינים. אומרים חכמנו זיכרונם לברכה, יש לנו את האתרוג, את הלולב, את ההדס והערבה. האתרוג יש לו טעם ויש לו ריח. הוא דומה לאותם אלו שיש להם תורה ומעשים טובים. הלולב יש לו טעם, מרתיע אלה בתמם, אוחזה בסנסיניו, אבל אין לו ריח. יש לו טעם, אבל אין לו ריח. הוא דומה לאדם שיש לו תורה, אבל אין לו מעשים טובים. הדס, יש לו ריח, ואין לו טעם. הוא דומה לאלה שיש להם מעשים טובים בלי תורה. אבל הערבה, אין לה לא טעם ולא ריח. זה משול כנגד אלו בעם ישראל, שאין בהם לא תורה ולא מעשים טובים. השאלה איפה המקום שלהם? כי באמת אם נתבונן במשך התקופה שלפני החג, כולם הלכו לשוק ארבעת המינים, הלכו לחפש להם איך לקיים את המצווה בהידור רב, ועם מה רובם התעסקו? עם האתרוג. בואו נבדוק שהאתרוג שלי הוא מעודה, שילמו עליו תבין ותקילין, התבוננו בו, הסתכלו בו, זכוכית מגדלת, בשמש, בוא נראה כמה הוא נקי, כמה הוא משובח, כמה הוא מורדן, איזה זנו מפרנס לכל, והערבה מי חשב עליה? מי הסתכל עליה? עומדת שוכבת בדוכן, נזנחת ונענחת, אין בה שום דבר, לא מתייחסים אליה בכלל. ככה זה קודם החג, תרום החג. אבל מה קורה בחג? פתאום היפוך היוצרות. תראה היום כמה עולה אתרוג. בדקת? כמה, דניאל, כמה עולה אתרוג? שקל. אפילו לא שקל, נכון? אבל הערבה כמה עולה. היום בחג, הערבה נהייתה מבוקשת. תורי דוכנים לממכר הערבות. אנשים מחכים. יש ערבה? מוכרים ערבה? עוד לפני הושענא רבה, אני מדבר רק על החג עצמו. הערבה היא נתונה בליבו של האדם. האתרוג שלו נשאר כמו שהיה. אבל במה הוא מתבונן במשך החג? את מה הוא מחליף? במה הוא מטפל? במה הוא מטפח? זה בערבה. כאן הערבה מקבלת את המקום האמיתי שלה. נכון, היהודי הזה הוא בלי טעם ובלי ריח, אבל במי הקדוש ברוך הוא ממשמש? את מי הוא בודק? במי הוא מעיין? את מי הוא נותן דעתו עליו? הקדוש ברוך הוא על אותם אלו שאין בהם לא טעם ולא ריח. באמת כולם דעתם עליה, וכשמגיע זמן של הושענא רבה, בעזרת השם, יום חיתום הדין, יום שנשלחים הפתקאות, אז הערבה מקבלת מקום של כבוד ביותר, ומאדרים בה, ומורביות, וקונים אותה, ומחפשים. ואיזה ערבה? מעיקר הדין אומר השולחן ערוך, בד ימלא, בד אחד ימלא אחד. לא רק שאין לו טעם ולא ריח, הוא כזה קטן, כזה קטן. אבל הוא תופס מקום של חשיבות ביום חיתום הדין, ואומר השפת אמת. השפת אמת אומר, כמו מיגור, בספר שלו, בחידושים לסוכות, שנת תף רישנון, אומר שיום הושענא רבה זה היום בחג הסוכות שבו קברו את רוב התפילות. למה? למה יום הושענא רבה זה היום שקברו בו את רוב התפילות? אומר כי ביום הזה יכולים להיוושע בו אפילו השפלים שדומים לערבה שאין בו לא טעם ולא ריח. זה היום של אלו שאין בהם ולא טעם ולא ריח. אגב, בכל יהודי יש את ארבעת המינים. את
תמיד אנחנו מסתכלים, אנחנו ככה, והם, הנה זה הערבה, עושה סיבוב בבית כנסת. אתה רואה, הנה אני האתרוג, הנה זה לולב, ההוא הדס, זה ערבה, הוא כמה ערבות יש פה. מסתכל כל מיני דברים. אדם יש בו את ארבעת המינים, יש בו את ה... לפעמים את הבחינה שבו שהוא בלי טעם ובלי ריח, יש ביהודי את הבחינה שבו שהוא עם טעם ועם ריח, פעמים שהוא בטעם, בלי ריח, בריח, בלי טעם, יש בכל בן אדם. אבל זה היום, יום הושענא רבה, שבו אנחנו לוקחים את הערבה ומרימים אותה גבוה, דמין גבוה. כמה שיותר גבוה, כי הקדוש ברוך הוא דואג לשפלים. היזהרו מבני עניים שמהם תצא תורה, בלעדיהם לא מתרצה הקדוש ברוך הוא. בלי ארבעת המינים כולם לא מתרצה הקדוש ברוך הוא בכלל. אנחנו יודעים את הפסוק, סולו לרוכב בערבות. מה זה סולו לרוכב בערבות? ישיבה רקיעים, אומר המדרש, שבעה רקיעים כל אחד גבוה מהשני, אבל יש את הרקיע שבו הקדוש ברוך הוא חפץ ביותר. רבי אמנון, שמעת את זה? הרקיע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו ביותר, איזה רקיע זה? סולו לרוכב בערבות. הרקיע השביעי נקרא רקיע שנקרא בשם הערבות. הקדוש ברוך הוא אוהב את הרקיע הזה ביה שמו וקראו לפניו. סולו לרוכב בערבות. לא לחינם בחר הקדוש ברוך הוא, אומרים חכמי המוסר, ברקיע הזה שנקרא ערבות, כי הקדוש ברוך הוא בוחר בשפלים. שמעת ידידנו? הקדוש ברוך הוא בוחר דווקא בשפלים. סולו לרוכב בערבות. הקדוש ברוך הוא לא מחפש רק את אלו שיש בהם טעם וריח, תורה ומעשים טובים. דעתו וליבו נתונה לערבות, לאלו שאין בהם לא טעם ולא ריח. זה הקדוש ברוך הוא חפץ. ואנחנו יודעים את זה גם במציאות של העולם. אדם יש לו משפחה, כל ילד הוא עולם בפני עצמו. עיקר עיסוקו של האבא, עיקר עיסוקה של האמא, באיזה ילד? אותו ילד שאין לו לא טעם ולא ריח במקרה הטוב. במקרה הטוב אין לו ריח. אבל בוא עיקר עיסוקו, גם הקדוש ברוך הוא את עיקר עיסוקו, עיקר דעתו נותן לנכשלים. אנחנו רואים, אלה המשפטים אשר תשים לפניהם, הלכות דיינים, חושן משפט. במה היינו פותחים את הפרשייה? בדיינים, עם ההמבורג, עם הפרק, וחשובי האומה. ובמי הקדוש ברוך הוא פותח את פרשת משפטים? כי תקנה עבד עברי. דעתי עליו. דעתי עכשיו לא על הדיין. דעתי, רצוני, אני חושב עליו, על אותו עבד עברי שהגיע לתחתית המדרגה, כי תקנה עבד עברי, איך אנחנו עוזרים לו, איך אנחנו מקדמים אותו. שם דעתו של הקדוש ברוך הוא נמצא. אומר הכלי יקר, תראו בפרשה של סוכות, באמו. אומר הכלי יקר, אנחנו יודעים כי הערבה אין בה לא טעם ולא ריח ורצויה לפני הקדוש ברוך הוא. אבל מה הדין אם יש לה ריח לא טוב? מה הדין באדם שלא רק שאין לו לא טעם ולא ריח, אין לו לא זה ולא זה, לא תורה ולא מעשה טוב, אבל גם יש ריח לא טוב. אומר הכלי יקר, כי בענן נראה על הכפורת, אין הכהן גדול נכנס לקודש הקודשים עד שמה? מתמלא עשן מענן הקטורת. ממה מורכבת הקטורת? הקטורת מורכבת מ-11 סמנים היו בה, ואלו הן וכו', והחלבנה. בלי שצירפת את החלבנה, אומר הכלי יקר על הפרשה, בלי שצירפת את החלבנה, בלי שהכנסת אותה לסמנים, בלי שריצית את הקדוש ברוך הוא עם כולם, כולל לא רק שאין לו לא טעם ולא ריח, כולל החלבנה שרחרה, הקדוש ברוך הוא לא ייתן לך. מה זה מניין אברכים שלו? כהן גדול להיכנס לקודש הקודשים. באמת דעתם של הרבה מגדולי ישראל היו לצרף את כל הציבור כולו. וזה לא שבמניין מסוים אין ציבור שנקרא צדיקים בינוניים ורשעים. ייתכן שיש בכל ציבור. אבל באמת דעת גדולי ישראל היה, זה לא לכאן. כי זה גם מצולם. דעת גדולי ישראל לא היה דעתם נוחה מהדבר הזה להתפלל עם כלל הציבור. הרב אלישיב איפה התפלל? מרן הרב אלישיב. מרן הרב עובדיה זצ"ל איפה התפלל? מרן הרב בן ציון אבא שאול, כל גדולי ישראל שקראנו מהדורות הקודמים, פעלו עם כל הציבור כולו. באמת הקדוש ברוך הוא אומר, אומר הכלי יקר, בלי החלבנה אתה כהן גדול, אתה לא תיכנס לבית קודש הקודש, לא ייתן לך להיכנס, כי הקדוש ברוך הוא נותן דעתם עליהם. ותדעו לכם רבותיי,
נוהגים לספר על גדולי ישראל, איך הם נולדו עם כפית של זהב בפיהם, איך מעט צעירותם לא היה להם הצערה, הם, כשכל חבריהם שיחקו בחוץ, הם היו יושבים ועוסקים בתורה, הם לא מספרים את הסיפורים שגדולי ישראל עברו בצעירותם, היה יהודי ברדין, שיבתו של החפץ חיים, בחור לא צעיר, הרשיל קראו לו. אתה יודע בן כמה הוא היה שי? הבחור הזה לא התחתן, היה בן 60. הבחור הזה היה בן 60, לומד בישיבתו של חפץ חיים, לומד ברדין, בחור. יושב שם בישיבה ומספרים שפעם היה בישיבת ניר איזה בחור מבוגר שלא התחתן. הציעו לו איזה בחורה צעירה, אמרו לו זה שידוך מצוין בשבילך. אמר מה השם שלה? אמרו לו פלוני. אומרת, אמא שלה לא לקחתי אותה, אני... לפני 20 שנה הציעו לי את האמא. מכל מקום, החפץ חיים רואה שנגמר התפילה ביום כיפור, ויושב שם הבחור ככה מדוכדך, ניגש אליו החפץ חיים ואומר לו, כולם מכירים אותי בתור החפץ חיים, איך גדלתי? הוא אומר, הוא גדל בלי אבא, יתום, אמא שלו התחתנה בנישואים שניים, נפתחה מריבה, בין אמא שלו לאבא החורג, האבא החורג רוצה שהחפץ חיים, העילוי, יתחתן עם הבת שלו מהנישואים הראשונים. אומר החפץ חיים, והתחתנתי איתה בשביל שיהיה להורים שלום בית. החיים שלו לא היו קלים, הוא לא גדל בקלות, הם לא גדלו בטוב ובנעימים, הם גדלו עם ניסיונות. הוא אומר, ובסוף אותה אישה החבר שלי השיג בת עשירים שיוכל ללמוד, אותו אחד יצא לעולם העסקים ואני נשארתי בתורה, החפץ חיים. אבל החיים שלהם לא היו קלים. אביי מהגמרא, שרבך ירוחם יתום, אביי גדל יתום מאבא ומאמא, כך צמח אביי. אם תתבוננו בגדולי ישראל, אני עשיתי פעם בדיקה, הרבה רבים וטובים מגדולי ישראל היום מקטלגים אותם כמשפחות רווחה, כילדי מצוקה, כילדים שאם לא יצאו לעולם הפשע, דיינו, והם יצאו לגדולי ישראל. עשיתי בדיקה, הרבה מגדולי ישראל היו, גדלו בקשיים, גדלו בצרות, וככה הם יצאו. יש בסדר הדורות מסופר מעשה על רבנו מימון. נכון? מכיר את רבנו מימון? אביו של הרמב״ם. רבנו מימון, אביו של הרמב״ם, מסופר בספר סדר הדורות, הוא היה בן 40, והוא חולם חלום. הוא חולם חלום, אתה צריך ללכת להתחתן בעיר השנייה עם איזה בחורה, אבא שלה קצב. לא היה פשוט להתחתן עם בת של קצב. זה היה מפחיד. קצב? בת הקצב, אבל הוא יהודי חשוב. בת הקצב. הוא לא מתייחס לחלום, חלומות שווה לדבר. ורבנו מימון חולם על זה שוב ושוב ושוב שהוא צריך להתחתן עם ביתו של הקצב. הוא הולך לאותו העיר לרחח וגם שם הוא מוצא, כן, ביתו של הקצב, חולם על זה, צריך להתחתן עם ביתו של הקצב. הוא מתחתן איתה, כך מביא בסדר הדורות, ונולד מי? רבנו משה. והילד גודל ולא מבין, לא תופס את הלימוד, הוא מכנה אותו, יצאת על הסבא שלך, אתה בן של הנכד של הקצב, חלומות, חלומות, תראה מה עשה לי חלומות, חבל לא עשיתי הטבת חלום, התחתנתי עם אמא שלך, תראה מה נולד, בן הקצב היו קוראים אותו, אין לך שכל, אין לך דעת. הוא הלך, עבר למקום אחר, ספרים שהוא ראה תרים מיגש, יש שמועה שהוא ראה תריף, אבל זה לא ייתכן, הריף נפטר לפני, אבל מספרים שהוא בחר ועמל ועמל, עד שיפתחו לו מעיינות החוכמה. לא יודע כמה הסיפור מדויק, מביא את זה בסדר הדורות, מסתבר שכן, אבל כך צמחו וגדלו הרבה גדולי ישראל, לא על מגע של כסף, עם ניסיונות, עם קשיים, עם ביזיונות, עם רדיפות, וככה הם גדלו. רב חיים גם מספרים, רב חיים יודע את כל התורה כולה, תראו כמה נוערים לבני ברק, כל התורה כולה. היה, לא יודע אם אתם מכירים, שאל אותו פעם מישהו, רצה לאתגר אותו, רבנו,
כמה פעמים כתוב משה בתורה? אתה יודע? השי, אתה יודע? דניאל, אתה יודע כמה? כמה פעמים, אז בוא תשמע, כמה פעמים, אמר לו רב חיים קניאסקי 614. אמר לו, שלף לו 614. אמר לו, רבנו, פלתי אותך, בדקתי במחשב, יש 616, שכחת שתיים. אמר לו, לא, המחשב שלך לא מבין, הוא אטום. כשכתוב עם ממת הבית מיות מיסה, הוא גם חושב שזה משה. כל בעל משה ידו, הוא גם חושב שזה משה. שניים האלה, תבדוק, תוריד אותם, יש 614. אבל מה, הוא נולד גאון? הוא נולד גאון. תשאלו מה מספרים. לא ידע, לא היה מבין. תוצר של עמלות התורה. אני מכיר אחד מגדולי ישראל, כפשוטו, תלמיד חכם עצום. זרקו אותו מהישיבות. הוא לא היה מבין, הוא לא היה יודע. והוא יצא אחד מגדולי ישראל. כי הקדוש ברוך הוא נותן דעתו על הערבה. אני לא מחפש מי שנולד אתרוג. אנחנו הזכרנו פה פעם בשיעור, מה שכותב מערכו, רבי חיים ויטן. מה שהוא כותב על רבנו הארי, אין דברים כאלה. מזל שלא כולם יודעים ללמוד את רבנו, רבי חיים ויטן, כי אז היה נוסף לתוארים שמחלקים היום, היו נוסף עוד תוארים. אבל תראו מה כותב על רבנו הארי. מסתכל וצופה בעיניו נשמות הצדיקים הראשונים והאחרונים, הנפטרים. מתעסק עמהם בחוכמת האמת. מריח את האדם ותופס את כל מעשיו. היום מה אנחנו יודעים? אתה מריח, אתה יודע אולי איזה בושם עשה. הוא היה יודע איזה מעשים הוא עשה. הוא אומר, ועיניי ראו ולא זר. דברים מבהילים לא נראו ולא נשמעו בכל הארץ מימי רשב"י ועד הנה. וכל זה אומר רבי חיים ויטל. אנשים חושבים שרבנו הארי נולד כרבנו הארי. לא השיג, לא על ידי שימוש קבלה מעשית, אלא כל זה היה מעצמו על ידי חסידותו ופרישותו, אשר התעסקו ימים ושנים רבים, והוסיף חסידות ופרישות וטהרה וקדושה, היא הביאתו לידי אליהו הנביא שנפלא אליו. רבנו הארי גדל במשפחת מצוקה. רבנו הארי גדל יתום מאביו. הוא היה במשפחת אומנה, אצל דוד שלו במצרים. אבל לא, הוא התייתם. הוא היה יתום, אבל היה להם הרבה כסף. הוא התייתם, היה כסף. גם משפחות עם כסף, אבל יתומים. מסכן, הוא יתום. מה אתה רוצה? שהוא יצא גדול? דייך שהוא לא יצא עבריין. הוא שלח אותו לבד. לא על רבנו הארי אני אומר חס ושלום. נכון, דוד שלו היה גדול, משפחה גדולה והכל. אבל רבנו הארי גדל בנתונים לא קלים, הוא לא נולד על כפית של זהב. רבנו הארי, רבנו הארי עמל בשביל לצאת רבנו הארי. הוא הצליח, כי הקדוש ברוך הוא לא מחפש את הכפית של זהב, את אלו שנולדו אתרוג. הקדוש ברוך הוא מסתכל, כל אדם יכול להגיד עד מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותי אברהם יצחק ויעקב. משה רבנו, משה רבנו כתוב שהיה מעול, נתמלא הבית אורה. ידוע מה שכותב התפארת ישראל, הסיפור שעורר סערה גדולה בעולם היהדות, שאותו מלך ישמעאלי רצה לדעת מי זה משה רבנו, מכיר את התפארת ישראל, ביקש שיציירו לו, וביקש אחרי זה לראות בחוכמת האמת, וגילו, הסתכלו שם, שיש כל מיני חס ושלום, תכונות פליליות, שליליות. סיפור שעורר הרבה פרובוקציות. אבל למעשה, לפי מה שמסופר שם, אומר משה רבנו לאותו מלך ערבי, אני לא אעריך בזה, אומר לו משה רבנו לאותו מלך ערבי, תדע לך שנולדתי עם ניסיונות, נולדתי עם טבעים שצריך לשנות, ועבדתי והתקדמתי ויגעתי ועמלתי וגדלתי. אז נכון, יש נשמות שמגיעות מבחינות מסוימות גבוהות, אבל זה לא שבח. זה מראה
שגודל האחריות שיש לאדם שנולדה בו הנשמה גבוהה הוא הרבה יותר גבוה. כשאתה רואה ילד נכשל, ילד מסכן, ילד שקשה לו, כשאדם צועק על הילד שלו, אין לו מושג מה הנשמה שלו בפנים. אולי הנשמה שלו נשמה מימות התנאים. אולי הנשמה שלו נשמה גבוהה, רואים לו בשמיים, אתה צעקת על הילד הזה, אדוני, צעקת על החליפה, על הלבוש, אבל הוא, אתה יודע איזה גבוה הוא? ואיזה גבוה הילד שלך, אותו ילד מסכן, אותו ילד יתום, אותו ילד שחשבו שהוא דפוק, גמור. אדוני, יכול להיות שאתה רצחת את רבנו הארי. אתה רצחת את שולחן ארוך הבא, את אחד מגדולי ישראל. אתה לא יודע מי זה יכול לצאת, אתה לא יודע מי הוא יכול להיות. איזה נשמה תמונה באותו בן אדם. כי הכל זה עניין של עמל ויגיעה. והקדוש ברוך הוא מסתכל עליו, מסתכל עליו ואומר, כן, משם תצמח, היזהרו בבני עניים, שמהם תצא התורה, משם גודלים גדולי ישראל. זכר צדיק וקדוש לברכה, הרב מרדכי אליהו, סיפר, הוא יושב פעם אחד ומגיעה אליו אישה, אלמנה, מי יכול לסרב לאלמנה? היא נכנסת אליו לבית, מביאה לו פתק, הרב ייקח, תקרא. היא באה עם ילד קטן, והרב קורא את הפתק והוא רואה שם, כתוב שם בפתק, אבא, לאן הלכת? אבא, איך אתה לא חוזר? אבא, מתי אתה חוזר? היא אומרת לו, רבנו הקדוש, זה הילד, התייתם מאבא שלו, הוא הביא לי את הפתק הזה. הוא הביא לי את הפתק הזה עם השאלה הזאת. הוא שואל קושיות, אני לא יודעת לענות לו. אתה יודע לענות? כך היא אומרת לרב מרדכי אליהו. הרב מרדכי אליהו לוקח את הילד הזה עם הגלימה של הרב הראשי, שם אותו על הברכיים ואומר לו, אתה רוצה להיות ראשון לציון? ברוך הבא. אתה רוצה להיות ראשון לציון? אתה רוצה להיות רבן של כל בני הגולה? איך גדלתי? הרב מרדכי אליהו זצ"ל היה מוכר תורמוסים. הוא התייתם מאביו, לא היה כסף בבית, היה עניות, הוא גדל יתום, כמו שהזכרנו לפני זה. גדולי ישראל מסתכלים על זה היום כמשפחות של מצוקה, כמשפחה שהלוואי, הלוואי, קוראים לזה ילדים בסיכון. אז מישהו פעם חכם אמר, זה לא ילדים בסיכון, זה ילדים בסיכוי. סולו לרוכב בערבות. הקדוש ברוך הוא נותן את דעתו עליו, יותר ממה שהוא נותן את דעתו על הבני העשירים. כן, שמה. שמה נמצאת תורה. אל תסתכל עליו כנכשל, כנחלש. שמעתי מרב אריה שכטר, שיהיה בריא, אורך חיים ושנות חיים. הוא אומר שהיה ענני כבוד. היה את הענן, ענני כבוד שקיפו את עם ישראל. הם נסעו בעננים, כמו במטוס. כשאתה טס במטוס, אתה מרגיש תעליות, מורדות, הרים ופקעות, מקסימום אם זה מטוס רוסי אתה מרגיש את הרוחות, אבל אתה לא עולה, לא יורד. אז למה הקדוש ברוך הוא הביא ענן אחד ליישר את הדרך? למה? למה ליישר את הדרך? אם עם ישראל נמצאים בתוך הענן, למה צריך ליישר להם את הדרך? שי, נכון? קושייה? למה צריך ליישר את הדרך? הוא אומר, אבל לא כולם היו בתוך הענן. ויזנב בך כל הנחשלים אחריך, אלא שפולט אותה מהענן, גם להם צריך לדאוג. גם להם צריך שהדרך תהיה נוחה. הדרך תהיה קלה. יש, נסיים בזה, יש ספר גידולי תרומה. רב פג'ו, ביעזריה, פג'ו. קדוש עליון, תלמידי חכמים, עוסקים, מנסים להבין את הגדולה שלו. תקראו את ההקדמה שלו. אומר, הודו להשם כי טוב, כי זכיתי לעזוב את מה שהיה לי ניסיונות בימי בחרותי, שיצאתי מן התורה לחבוק אם נוכריה, ועסקתי בחוכמות זרות, ויצאתי מזה תהילות לאל יתברך, ונכנסתי בעסק התורה. כלומר, הוא מעיד בעצמו, היה לי ניסיונות, לא גדלתי מנעוריי, כמו שרגילים לספר איך שהוא גדל, ומצעירותו ניכר הנער, מגיל 4, מגיל 5, סיפורי בדיות, סיפורי טיפלות, סיפורי דמיונות, שכולם, כל גדולי ישראל,
נכון חכם נתנן? כל גדולי ישראל נולדו מגיל 3, הם לא שיחקו, כשהיו אצל המטפלת, הם פתחו ספרי חומש, וכשהיו בכיתה א' כבר למדו עץ חיים, ככה הם גדלו, הם לא יצאו לשחק עם הילדים, ואז אתה שומע את הסיפור הזה ואומר, טוב, הם נולדו ככה, אני לא נולדתי ככה. למה שאני אצמח להיות לגאון ולתפארת? למה? אבל אם אתה יודע באמת איזה תהפוכות עברו גדולי ישראל, איזה ניסיונות הם עברו, ומהם שהזכרנו, תסתכלו על תולדות גדולי ישראל, רובם, הרבה, לא יודע אם רובם, הרבה מהם, כמו שאמרנו, גדלו במצוקה משפחתית, מצוקה כלכלית, מצוקה נפשית, קשיים, וצמחו מכוח הרצון ומכוח הגיעה להיות גדולי ישראל, ומסיעת הדשמיה שהייתה להם, שהקדוש ברוך הוא מסתכל בארבעת המינים, כמו שאמרנו על הערבה. אותה ערבה שהיא נראית שפלה, אף אחד לא מתייחס אליה. נכון שהלכתי עם כבודו לחפש ארבעת המינים, לא התרגשנו מערבה הרבה. אבל בחג כולם מחפשים ערבות. כשמגיע שעת האמת, הערבה תופסת מקום של כבוד. כשמגיע הושען הרבה, אז הערבה היא נמצאת גבוה, במין גבוה, ואותה לוקחים, וזה יום קיבול התפילות, כמו שהזכרנו בשם האמרי אמת מגור, כי זה היום של השפלים ושל הנתקעים, ויזהרו בבני עניים שמהם תצא תורה. זה אדם צריך להיזהר באותם נערים שהוא חושב מהם לא יצא, משם יכולים לצמוח גדולי הדור הבא. זה הקדוש ברוך הוא בוחר, זה הקדוש ברוך הוא רוצה, ובעזרת השם יזכנו הקדוש ברוך הוא, כי לא יידח ממנו נידח, אל יתייאש אדם לעולם מן הרחמים. אתה לא יודע, יכול להיות שאותו אחד שאתה חושב שהוא לא שווה כלום, די, אם הוא יצא לי, איך אמר לי מישהו, אתה רואה את הבן שלי הזה, זה קדיש של אבא. אומרתי לו, והבן השני שלך מה? הוא אומר, זה חצי קדיש. חצי קדיש. הוא אומר, ראו גם זה לא. אמרתי לו, גם רק ממנו. ממנו אתה תראה שיצא לך הנחת. אתה לא יכול לדעת מי זה מהם עכשיו. לכן אדם צריך להיזהר בילדיו, בצאצאיו. אתה לא יודע מאיפה יצמח, כמו שעם של ישראל, מאיפה יצמח גדול בישראל. והקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם, שלא יידח ממנו נידח, נאהב את כל עם ישראל כנפשנו ומאודנו, כל ארבעת המינים, באחדות גמועה, רואים כל ישראל לשב בסוכה אחת, זכה לגאולה שלמה ומהרה בימינו, אמן. חרות כמודם.